לפני שעה קלה יצאו ישראל וארצות הברית למערכה משותפת, מבצע שאגת הארי. מטרת המבצע, לשים קץ לאיום ממשטר האייתולות באיראן. בשעה זו תוקף צה"ל מטרות של משטר הדיכוי, מתקנים של משמרות המהפכה והבסיס, ויחד עם צבא ארצות הברית, אתרי טילים בליסטיים שמאיימים הן על ישראל והן על כוחות ארצות הברית. מבצע זה יימשך ככל הדרוש. בחודשים האחרונים הרודנים באיראן זוממים לבנות מחדש את יכולות הגרעין והטילים שלהם ולהטמין אותם מתחת לאדמה, ושם לא נוכל לפגוע בהם. אם לא נעצור אותם עכשיו, הם יהיו חסינים. ולשם כך, הנציגים שלהם במשא ומתן מנסים להרוויח זמן במשא ומתן עקר ושקרי עם ידידינו האמריקנים. ולכן יצאנו כעת למבצע שאגת הארי, פעולה שהיא עוצמתית הרבה יותר ממבצע עם כלבי, שהיה מאוד עוצמתי. אנחנו עושים זאת בשילוב זרועות מלא עם ידידינו בארצות הברית, תחת ההנהגה האמיצה של הנשיא טראמפ. יחד עם ארצות הברית נכה קשות במשטר הטרור. ניצור תנאים שיאפשרו לעם האיראני האמיץ לפרוק מעליו את עול המשטר הרצחני הזה.